תמיד אני אומרת משהו שלא צריך, תמיד אני אומרת. תמיד אני יוצרת איזה פלונטר שמביך, תמיד אני יוצרת. כי הדיבור שלי הוא כבר קלים, הוא קצת אוויר, ואם אני פוגשת במקרה איזה חתיך, אחרי 5 דקות יש לו חתיך ולא מתיך. אך גם כשהוא הולך אני נוהגת להמשיך ולדבר. למה אף פעם לא יכולה לסתום את הפה הגדול שלי, את הפה הגדול שלי? נפלט לי משהו שמקלקל הכל, תמיד זה עוד נפלט לי. אני נשבעת שוב ושוב לשתוק ולא לשאול, כי זה ממש אכפת לי. אך כשבחור מזמין אותי לרקוד או לאכול, בלי להרגיש פתאום נפתח לי פה כזה גדול, שהמסכן נכון וגם לנשום אינו יכול. ולא אפי גם אם הראה שהוא כולו כחור, רק אדבר. למה הפעם אני לא יכולה לסתום את הפה הגדול שלי, את הפה הגדול שלי? אני לא יכולה. למה הפעם אני לא יכולה לשתוק ולא להסתבר, לא להוציא מפי מילה? אני לא יכולה, פשוט אני לא יכולה. בהתחלה חשבתי שזה רק אני היחידה במדינה הזאת שלא יכולה לסתום את הפה הגדול שלה שלא יכולה, אבל לאט לאט ראיתי שזה פשוט מכת מדינה. כולם, כולם, אפילו בממשלה, אפילו במשרד החוץ, אפילו בהסתדרות, כולם לא יכולים, את הפה הגדול שלהם פשוט לא יכולים. אני בטוחה שלא אישיות אחת קמה כל בוקר במדינה הזאת ושואלת את עצמה ככה מול הרייבר,